המשחק! זה לרוץ? זה לרוץ? כן. אתם מתחילים כבר? הנה. יאללה, יאללה, תחלצו לי גג! אתה אוהב לראות סרטונים ליוטיוב? לא. אדם כן, ואני כן. לא, אני אחרי. לא, לא. מקום ראשון אני דופקת. מה זה? די, מה זה? באו שמו? לא, בינתיים היה מקום 12 לא, יונתן. זה יהיה הפוך, זה יהיה מקום 12. קדימה. תורידו גז בפנייה הזאת, מתי תלמדו? אתה אמרת. סתם, אל תורידו גז, לא משנה מה. גם אני ארחף. מה אתם? יאללה, בואו. רגע, אני באמצע. אולי יהיה לי על זה לייקים. יהיה לך על זה 3 לייקים, אני רואה על הקול שלי. 3 לייקים על הקול שלי. אבל בגלל הצלמית, אז זה כבר יהיה לי 18. מה אתם עושים? אוי, מה יש לכם? די למכור את המשחק. מה יש לכם? סע קדימה. פשוט בפניות חדות מאוד, תוריד את הגז. אבל אני אומר לך. תוריד קצת, חד, פה ישר. חד, גז. שים גז. כמה לייקים היה לזה? ואני גם יודעת איך עושים תגובות. מוריד. שים גז, זה לא כזה. יופי. תוריד. טוב אתה, סע. מתי אתם כבר מגיעים? מתי את מפסיקה לצלם? אני רוצה שתגיעו. אוקיי. עוד 3 דקות. יאללה.